שליח חב"ד לחבל דגסטן שברוסיה, הרב עובדיה איסקוב, מחלים עכשיו בישראל. בשבוע שעבר נורה בידי מתנקש אלמוני בעירו דרבנט. במשך ימים נע בין חיים למוות, אך כעת השתפר מצבו והוא מסוגל לשחזר את הרגע שבו התהפכו חייו. הרב פונה לבית חולים מקומי, אך התנאים שם היו גרועים. לכן הוא טס ארצה, ובבית החולים בלינסון הצליחו הרופאים לייצב את מצבו ולהציל את חייו. גם כשהגענו לכאן הייתה סכנה לחייו, גם בדרך הטיסה, אבל טיסה עברה חלק והוא היה מאוד יציב, ולמעשה מאתמול בבוקר הוא כבר בהכרה מלאה. מטוסו של ראש הממשלה נחת לפני דקות אחדות מפולין, ושר החינוך שהיה בפמליית ראש הממשלה הובא לבית החולים. אנחנו איתך גיא פלג. במהלך הטיסה מאושוויץ חזרה לישראל, שר החינוך שי פירון לא הרגיש טוב, ונחתנו כאמור לפני דקות בודדות, ושי פירון הורד מהמטוס באלונקה, המתין לו אמבולנס בשדה התעופה שהביא אותו לבית החולים, בני משפחתו עודכנו. דוקטור יגאל ימפולסקי, שלום גם לך. שלום רפי. קודם כל אני מבין שהובחן הבקע וראש הממשלה מיד נותח. אם לא היית מופיע במצב של כליאה של הבקע, כלומר אם לא היית מופיע במפתח את אחד הסיבוכים של בקע הטבורי, לא היו מנתחים אותך מיד, ברור שלא. חזרנו. אולה הייתה בת 3, כשהיא קמה בלילה צמאה, ביקשה לשתות מים, ניגשה לבקבוק ושתתה חומצה. הילדה הקטנה איבדה את היכולת לדבר ואת היכולת לאכול. 16 שנים חלפו מאז. שנים שבהם בית החולים הפך לבית הראשון שלה, ואת הסיוט הזה היא עוברת בלי אמא שנפטרה ובלי אבא שנכנס לכלא. אני אעשה באמת מה שאפשר, אנחנו נעשה, כי אני באמת רוצה לאכול איתך ארוחת צהריים. זה מה קשה כזאת שנועה. ביום ראשון הגשים אלון את חלומו, הוא תרם כליה לחברו הטוב, הדוקטור ניר גיא, שהוא הרופא של קיבוץ מזרע. אחר הצהריים שוחחנו עם שניהם בבית החולים בלינסון. שלום עודד. ניר, מה שלומך? מצוין, תודה. איך הכליה שתרם לך אלון מתנהגת? בשבילי זה כליה חדשה וטריה וטובה, ועושה את העבודה כמו שצריך. לך יש 7 ילדים, לי יש 8 ילדים. אני חושב שעכשיו יש לך 15 ילדים. וואו. אתה פשוט הצלת 8 ילדים שלא יהיו יתומים. כליה שעבר את כל תהליך הבדיקות ונמצא כשיר לתרומה, הסיכון שהוא לוקח על עצמו מבחינת סיכון לחיים הוא ממש אפסי. 3 ימים חלפו מאז הניתוח בבלינסון והיום הם נפגשו. ליאור בן ה-25 שהחליט לתרום כליה לאדם זר שהוא לא מכיר, וחווה בשנות ה-40 לחייה, נשואה ואם ל3 ילדים, שחייה ניצלו בזכות אצילות הנפש של ליאור. תודה רבה רומי. לא כך תכננה שירן יהוד ללדת את ביתה השלישית. כשהגיעה לחניון בית החולים כבר הרגישה שהראש של התינוקת בחוץ והיא קראה ללדת בין המכוניות. ראייתו של אליאור אזולאי, ילד בן 12, ניצלה רק הודות לתושייתו של פרופסור דוב ויינברגר. הוא החליט לבצע ניתוח להוצאת חוד של עיפרון מהעין של הילד. מחקר שנערך ב-137 מומיות מלמד כי טרשת עורקים ומחלות לב היו נפוצות גם בעולם העתיד. האם זה אומר שאפשר לחזור להתפרע? קודם כל, ערב טוב. אני חושב שהתשובה היא ממש לא. קודם כל, בואו נדבר קצת על המחקר. מה שמדהים במחקר הזה, זה שלקחו מומיות. אגב, זה לא פעם ראשונה. המחקר ראשון התפרסם כבר לפני 2 אבל אז היה מדובר אך ורק במומיות מצריות. שזה גוויות שלמעשה עברו תהליך של שימור וחניתה. המכשיר הזה, שדווקא לא נראה מרשים במיוחד מבחוץ, הוא אחד הלהיטים החמים ביותר בעולם הרפואה. קוראים לו אמבריוסקופ, והוא עוזר לרופאים לבחור את התינוק הטוב ביותר עבור זוגות שעוברים טיפולי הפריה חוץ גופית. מי נגיד נראה לך טוב פה? העובר הזה, שהוא מאוד מאוד אחיד בחלוקות שלו. העובר הזה. זה למעשה היום המוקד של המחקר בכל העולם. הידע או היכולת לבחור את העובר שיש לו את הפוטנציאל הטוב ביותר להתפתח, להשתרש ולהתפתח להיריון תקין. פיתוח ישראלי של שבב בגודל של 3 מילימטר עשוי להיות תקוותם של מיליוני עיוורים ברחבי העולם שהתעברו ממחלות עיניים שפגעו ברשתית שלהם. זהו למעשה משהו שמחכה את הרשתית. כאילו חתיכת רשתית מתפקדת.
רוב הנשים בנות פחות מ-40 וכמעט 40% מהנשים בנות יותר מ-40 הן בעלות רקמת שד צפופה. רקמת שד סמיכה, אנחנו רואים את הלבן, ומכיוון שגם סרטן מופיע כרקמה סמיכה יותר, כלבנה, הלבן יש קושי בזיהוי של הגידול הסרטני, במיוחד אם הוא קטן. בניגוד להריונות הקודמים שלי, הגעתי לבלינסון והגעתי לדוקטור פלד היקר, שאני חווה לו הרבה, שברגע שהוא שמע את הסיפור שלי, הוא הבטיח לי שיהיה ילד בסוף הסיפור הזה. וזו באמת הייתה הקלה עצומה כשהרופאים בבלינסון, גם אחר כך פרופסור זינגר בבלינסון, מנהל המכון לחקר התזונה, שידעתי שהאמינו לי. לא הייתי צריכה להתנצל ולא הייתי צריכה להסביר, ולא אמרו לי שהכל בראש והכל פסיכולוגי. בדיקות הרי זה חשוב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אני הוזמנתי לשעה וחצי לבדיקות סקר. מצוין, בוא שב, אני אקבל אותך. תאמר לי, פרופסור גרטל, מה החשיבות של הסקר הזה, של הבדיקות האלה? מנחם, תבין, האנלוגיה היא המכונית. אתה יכול לנסוע ולהזניח. אבל פעם בשנה לא תכניס אותה לטיפול מונע. זה הטיפול המונע, הקטע של הסקר. סיגל, איזה עוד מיתוסים של תזונה אנחנו מכשילים אותנו? יש המון מיתוסים. אם דיברנו על שוקולד, אז אחת הטעויות הנפוצות, יש כל מיני שוקולד ללא סוכר, עוגיות ללא סוכר, כל מיני דברים כאלה. מה רע בזה? שאנשים בטוחים שאם זה ללא סוכר, אז זה בטוח גם דיאטטי, ומסתבר שלא. ולכן מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נבדוק את צורת הליכה שלך. אנחנו נכניס מתמירים מיוחדים לתוך הנעליים שלך. מה תכניס לי? מתמירים מעין... מתמירים. מתמירים, אוקיי. זה מעין... שכבה דקה מאוד של קולטנים שבודקת את כף הרגל שלך על כל סנטימטר. אנחנו נראה בדיוק איך אתה דורך, איך אתה הולך, ולפי זה נוכל להתאים לך או מדרסים או נעליים שיקלו לך מאוד את החיים. נשים רצות. יצאנו לבדוק גם קצת לרוץ, יישארו איתי. רואות את הגבעה מימינכם? רואות. נעים מאוד. אתן תבצעו ריצה במהירות של קצב 5.5 דקות לקילומטר. אם נסתכל על ריצות באופן כללי, מה זה עושה? מוריד תמותה ב-25% עד 40%, משפר דיכאון, אלצהיימר, שברים פתולוגיים, זה טוב. אני מבינה להבין שיש איזשהו קושי ושנשים נתפסות כעם יותר חלש, שמתבקש לעשות ספורט מתון יותר, לשמור על הרחם, לשמור על הסידן, לשמור על הברזל. צריך להגיד בהורדות בידיים, אני יותר טובה. הורדות בידיים צריך להיזהר. ממך? כן. אפשר לנסות? כן. בואי תנסי. איתך. לא, אני חזק מאוד בידיים. אני לא. אני חזק. יפה מאוד. אנחנו תיקו.